שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, הפעם הפן הביטחוני באמצעות הפן המשטרתי, ובעצם הם כלים שלובים, ונמצא איתנו כאן תת ניצב דובי יונג, אני שמח מאוד שאתה, הייתי נותן לך תואר פרשננו לענייני משטרה, אני מקווה שאתה מסכים בהכנעה לקבל את התואר הזה, אבל לפני כן, דובי ואתם גבירותיי ורבותיי, אני צד אחד. מזמין אתכם להיות מנויים אצלנו, ומצד שני מזמין אתכם עכשיו לצפות בפרסומת אחת קטנה. בבקשה. בעל עסק רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. שלום לך שוב, תת ניצב דובי יונג, ואני רוצה לפתוח איתך במכתב. הייתי אומר, אחד ממכתבים רבים שמתרוצצים בימינו, אבל כל המפכ"לים בדימוס חתמו עליו, דומני 28 ניצבים בדימוס חתמו על המכתב הזה, והמכתב בעיקרו הוא פנייה לראש הממשלה להחליף את השר לביטחון פנים, את האדון בן גביר, למה הכל נכשל במשטרה כרגע, אחריות שלו. תגובתך. טוב, שבוע טוב. לך ולמאזינים, אני, איך אומרים, קצה נפשי במכתבים האלה, שמאחר והם עשויים מנייר עבה, אין להם הרבה שימושים. לא נעים לי, אבל חבריי ומפקדיי בעבר, כל המפכ"לים והים הניצבים, לכם לא היה שום חלק במצב שהמשטרה, המצב העגום שהמשטרה נמצאת בו עכשיו, אני לא זוכר אחד מכם שמתפטר על רקע זה שחסר כוח אדם, או ששוטרים מתפטרים, או שבתי המשפט עושים ממכם קרקס, ומאיתנו קרקס, ומהעובדה שמתייחסים לכל המשטרה עד היום, כאילו אנחנו השוטר אזולאי, לא זוכר את זה. השמחה הייתה קצרה תמיד, ותמיד, והולכת ומתקצרת כל הזמן. לא זוכר את זה. לא זוכר שעמדתי לצד השוטרים ולצד הגמלאים בהפגנות ובמלחמות שלנו למה הטבת תנאי השוטרים ומה אתם רוצים מהבן גביר הזה או לא קיבל גרוש אם באמת כל הדיבורים שלו שהם כרגע דיבורים כמו חול ואין מה לאכול התממשו אפילו בחלקם ואני יודע שלא מצב של השוטרים משתפר המצב של הארגון משתפר אתם אחראים לא פחות ממנו לעובדה שהשוטרים מאוכזבים. גם אני כקצין בכיר, כתת ניצב, לוקח על עצמי אחריות, קחו גם אתם אחריות. שמע, עולה כאן שאלה, איפה מתחילה ואיפה מסתיימת האחריות של שר? בסופו של דבר המציאות היא שבחצי שנה האחרונה, הפשיעה בכלל ישראל עלתה דומני פי שלוש, אני מדבר על הפשיעה בתוך הרחוב היהודי נכנה זאת, ואילו הפשיעה ברחוב הערבי, הכפילה את עצמה באותה מידה, כלומר פי שלוש, מה שמכנים פי 300. אתה לא יכול להתעלם מזה, אז איפה מתחילה האחריות? אני לא מתעלם משום דבר, אבל הבעיה לא חונה אצל השר. הבעיה חונה אצל ראש הממשלה, אצל הממשלה כולה, ממשלות ישראל ב-70 השנה האחרונות, ובנערי האוצר. מה אתם רוצים? שוטרים מוסרים את נפשם, נפצעים באלפים, בשביל 7,200 שקל לחודש, לא ראו שבת בבית כבר 23 שבועות, לא מבין מה אתם רוצים. עכשיו, בגלל הלחץ הציבורי, אין למפכ"ל ברירה, אלא להסיט עוד כוחות למגזר הערבי. קריאה של ראש הממשלה, אני ארב את השבק. בשביל מה אתה צריך לערב את השבק? תסביר לכל הציבור שידעו. כי עם כל הבעלה של הפגסוס ואין הנץ ואין הכל זה, סירסתם את המשטרה, הורדתם למשטרה את כל הכלים המודיעיניים שצריך להשתמש בהם נגד משפחות הפשע בכלל והפשע בפרט וארגוני הפשע בתוכם והערבים קל וחומר כי רובם שם, רוב הכנופיות ומשפחות הפשע מעורבות ואני לא מבין אתכם, השבת לא רוצה על פי החוק מסעיף 10 אסור לו גם להתעסק בנושא פלילי. אוקיי, לדעתי צריך להקים חטיבה של השב"כ במשטרה
לסגור את החטיבה היהודית שמרודפת יהודים, ובמקום זה להפנות כוח, חטיבה שלמה, שתשב במשטרה ותעסוק בנושאים של, של הפשיעה החמורה. למה? כי יבוא, אני רוצה לשמוע גאון אחד שייתן לי את ההגדרה המבדלת בין פשע לבין טרור. בין M16 שיורה פשע במערכה הראשונה, לאותו M16 שיורה בדיזנגוף במערכה שלישית. אין הגדרה כזאת היום, הרחוב הערבי הוא רחוב פרוע. עכשיו, הספורט הלאומי הוא להעמיד את השר, שאני לא כל כך תומך בו, כי בכל זאת אני לא רואה עדיין פירות, אבל מעמיד את המשטרה למשמר הגבול, שאני אוהב אותם וחי אותם, ומתעדכן מהם, וגם מבקר אותם כשצריך, מעמידים אותם לקיר, וכולם כיתת יורים בהם, ואז הכל בסדר. עכשיו, יפטרו את השר, אדון, מפכלים יקרים וניצבים, 20 וכמה ניצבים, וזהו, והמצב השתפר? איפה אתם הייתם? אולי תכנסו ותעודדו את המשטרה ואת השוטרים, במקום להפריח כל מיני מכתבים, במקום שאני אראה אתכם כמו חבורת זקנים, נאיב, לא יודע, לא יפים, לא מביאים כבוד בכל ההפגנות של המהפכות האלה שעושים לנו הרדיקלים. אתם נראים כמו אנרכיסטים, אתם לא נראים כמו ניצבים ומפכ"לים. עם החולצות שלכם, הניצבים וזה למען, לא יודע למען אתם. כשאתם יודעים שמי שצריך לשמור על זה זה שוטרים, שקוראים את המשמות שלהם, את הישבן שלהם, בשביל לשמור על התופעות האלה שאתם מובילים ושותפים להם כבר 23 שבועות. מה זה כל הצביעות הזאת לכל הרוחות? תפסיקו לראות במשטרה כל הזמן. 11,051 שוטרים חסרים למענה המבצעי היום, אם פורצת מערכה רב זירתית, והיא עומדת אחרי הפינה, שאף אחד לא יחיה באשליות. זה האירוע ש... השאלה, בעיניי, תן לי רגע דובי, השאלה בעיניי מכרעת בחשיבותה, ואני לא מצליח לקבל נתון מדויק, כמה שוטרים לפי תוכניות עבודה של המשטרה חסרים היום במשטרה? אומרים לי 2,000 אנשים עזבו, מי אמר שחסרים 2,000? אולי חסרים 5,000. אז אתה צודק במיליון אחוז, ולא חסרים 5,000, חסרים 8,000. אבל לא חסרים 5,000, 8,000. כמה? שים לב, אני מחזיק בידי מסמך שאנחנו הצגנו אותו, המשטרה ומשמר הגבול, ואני הייתי נוכח וגם התייחסתי אליו, בוועדת ביקורת המדינה על אירועי שומר חומות, ואני רוצה להגיד לך כמה מילים. הפער הנדרש מול איום הייחוס של המשטרה הוא 11,551 שוטרים. עכשיו, חלק מהאנשים שיושבים, חלק מהארגונים שיושבים בצד ושותקים, נושאים באחריות. למשל, הצבא. איך יכול להיות שבמצב כזה, שהצבא מוציא משורות המילואים 200,000 איש, אבל 3,113 שוטרים חייבים בשירות מילואים בצבא? למה לא משאירים אותם במשטרה בזמן צרה? כשכולם צריכים אותו, את כוח האדם. ואני מזכיר לכם, לפני שנתיים או במהלך השנתיים האחרונות הצבא שחרר משורותיו, הצעיר את המילואים ושחרר אנשים בכשירות מבצעית מצוינת כ-200,000. הם הבסיס גם למה שאני התכוונתי, המשמר הלאומי, אבל השר חושב אחרת. עכשיו מילואים. מילואים, יש 6,832. זאת אומרת, סך הכל יש 40,000 יחד עם השוטרים? איפה כל ה-46 פלוגות מילואים שכל העולם ואחותו הבטיחו? אני לא מוכן לראות איש מילואים של משמר הגבול שהם מתלהבים, הם תוך שנייה מתגייסים, הם לא כמו החיילים, אין סך הכבלים. ברגע שקוראים להם תוך שעה כולם מתייצבים, לא צווים ולא נעד, אבל הוא בא עם האוטו שלו, עם הפיאט, ומכניס לתוכו שלושה חבר'ה שלו, וככה יוצאים לפזר הפגנות? עם האוטו הפרטי שלו? ואיפה כל הציוד שחסר? ואני אומר לך עוד פעם, 11,551 שוטרים, זו אחריות המדינה. תפסיקו לראות במפכ"ל, תפסיקו לראות בשוטרים, תתחילו לכבד את כל אלה שמעיזים לצאת מהבית בשביל דמי אבטלה, ותעזרו להם.
תעזרו להם ותעזרו לעצמכם. זה, הבעיה היא קודם כל בתחנות, בשירות לאזרח. אני לא מוכן לקבל שאזרח נמצא במצוקה ומצלצל 100, ושלוש שעות אחרי זה מתקשרים לשאול אותו אם זה עדיין רלוונטי. אני רוצה תוך 5 דקות, 6 דקות, גג, מענה משטרתי, באיזושהי תצורה, לא אכפת לי איך הוא נראה. אבל קוג'אק ומדהים, נעמדים ליד השוטר, ליד האזרח המודאג הזה, או הלחוץ הזה, או המוטרד הזה, או המותקף הזה, 6 דקות, 7 דקות. כולנו יודעים את זה, המפכ"ל יודע את זה, ולכן חסרים 8,000 שוטרים למערך התחנות. דובי יונג, תאמר לי בבקשה, אני רוצה לבדוק את ה... תן לי רגע דובי. אני רוצה לבדוק את ה... הייתי קורא לזה את הפרופורציה בין ה9 מיליארד המפורסמים שכל הזמן מדוברים שיגיעו למשטרה, אינשאללה מי יודע מתי, לבין ה11,000 שאתה מדבר אליהם. ה9 מיליארד הללו יספיקו לכמה שוטרים חדשים נוספים? אין שום 9 מיליארד למשטרה תוספת, ואין שום נעליים. ואם יהיה מיליארד אחד תוספת, אני אגיד יופי. הכל סיפורים. עד רגע זה, האוצר לא מסכים לכלום. עד רגע זה, שוטרים שחיכו חצי שנה, כי האמינו לשר, שהנה אוטוטו, בחודש הבא, במשכורת, הוא יוכל גם לשלם משכנתה וגם להישאר בחיים, התבדו. לכן עוזבים, לכן 40 תובעים משטרתיים הודיעו שהם מתפטרים השבוע, לכן הגל הזה של ההתפטרות השנייה של 2023 אחרי 2,200 שהתפטרו בשנתיים האחרונות מגיע. למה הוא מגיע? כי יש צריכים להתפרנס, יש ילדים, יש משפחות, ואי אפשר. מי מוכן לעבוד ב-7,200 שקל, בלי שעות נוספות, בלי שבתות, בלי חגים, ולחטוף יריקות מהציבור כל היום בפנים, וכל הממשלה וכל הממשלות וכל ראשי ממשלות, הניצבים והמפכ"לים יורקים להם בפרצוף. כמה זמן אפשר לסבול את זה? דובי, האם מה שאתה אומר לי, וזו שאלה האחרונה בשיחתנו היום, האם מה שאתה אומר שבעצם... הרעיון שצריך תוספת שוטרים בין 2,000 זה המדוברים לבין 11,000 שאתה מדבר עליהם, אין לו שום סיכוי להצליח כי בעצם לא נכנס הכסף. אם לא תשתפר המשכורת של השוטרים המכהנים בדרגות הבדה עד דרגות פקד, לפחות ב-1,000-2,000 שקל יותר מאשר מורה מתחיל מקבל כי יש לו הסתדרות חזקה, כן? והם מורים, ברוך השם, לא נהרגו 10 בשנתיים האחרונות, פחות משנתיים, באירועים מבצעיים, לא נפצעו 1,800 מורים בפעילות מבצעית, לפחות 2,000, ולא עובדים במתח ובסכנה שעובד שוטר, לפחות ברמה של מורים, חבל על הזמן, ואדוני השר, תפסיק לדבר על המשמר הלאומי כאילו זה המושיע, המושיע זה השוטרים, המשמר הלאומי זה משהו אחר לגמרי, זה משהו אחר, אתה טועה ומטעה לדעתי. עוד מילה אחת אחרונה ברשותך, ואמרנו את זה כבר, ראש הממשלה, אני רוצה רק לחזור כי זה חשוב לי, ראש הממשלה עושה פעולות כדי להכניס לשבק לעבודה, לא צריך שבק, צריך להוריד, לרדת במשטרה שהשביטה, להוריד, לרדת מההשבטה שהשביטו למשטרה את פקסוס ואין הנץ כי אין חקיקה. שבו הלילה, כמו שאתם יודעים, כשמשהו בוער לכם בכיסא, שבו הלילה, מחר בבוקר תביאו להצבעה ראשונה, שנייה, שלישית, תשיעית ומאה, כן? חוק מוסדר להפעלת פגסוס ונלץ לנושא פלילי. היום בלילה, מי מפריע לכם? מי? המפכ"לים? הניצבים שכותבים לכם מכתבים? תקראו את המכתבים מחר בצהריים, תחוקקו לחוק הלילה, ויבוא הנושא מקומו. היום המפכ"ל הזיז עוד כוחות מהמגזר היהודי למגזר הערבי. למה? למה? כי הם לא משתפים פעולה? כשאחרי פיגוע רצח הם שוטפים את הרחוב בזרנוקים כדי למחוק ראיות? כי הם לא משתפים פעולה עם המשטרה?
כי הם פתאום נהיים עיוורים, אילמים ושוטים, לא ראינו, לא שמענו, לא כלום, הרי כולם יודעים מי הנרצחים ומי הרוצחים. מה, למה את הממות הזאת? בנושא הזה, כמו שהם מתייחסים, כמו שהם מתייחסים אלינו. הם מתייחסים אלינו כאל יהודים, אנחנו צריכים להתייחס אליהם כפלסטינים ולהתחיל לעבוד. דובי יונג, אחד, תודה רבה לך. שניים, אל תלך בבקשה לשום מקום, כי אנחנו נמשיך לשוחח, אבל בשיחה הזו אנחנו ניפרד ותישאר איתנו בבקשה. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. שלום, ביי ביי ולהתראות.